רבותיי, מצד ימין, שמאל, קדימה, בסוף ידיים למעלה עם הכוסיות לכיוון הזוג הצעיר וההורים, תודה. ובשם כל האורחים הנכבדים הנמצאים עמנו כאן באולם, בשם הנהלת המקום וצוות העובדים, ובשם תזמורת הקונסולים כאן על הבמה, אנחנו רוצים לאחל לזוג הצעיר, אושר ואושר עד 120, להורים המאושרים הרבה נחת מהם, ולערב הגדול הזה יחד איתם ועמנו לחיים, בבקשה, לחיים! נקבל את הכלה בדרכה לחתן, שוב בתשואות חמות, אין פה מחיאות כפיים לכלה בדרכה לחתן, ואותם רבותיי. אתה רועד, תראה איך הוא רועד. אתה רועד, אולי הוא רד מהחומרי רפואה. קצת יין לפה. הוא יירגע. די. איפה המקום? שים על השולחן את היין. אבל אתה לא אוכל, רק מדבר. סוניה, תסובי את הילד. מה אין מספיק? זה אישה יפה. אישה יפה. אישה? אני לא מרשה להוריד את הגרביים. אני לא מרשה להוריד את הגרביים. אז לך לנוח. כנס שם לחדר למיטה. רק בוא בבקשה. זה קושי, זה לא קושי. אני קושי, אני בלנדינה. אני יודעת, אני נלך ככה לאכול אחר כך. אני בלנדינה. הנה הוא מגיע. תרים ידיים למעלה. כל הכבוד. איך היה? יופי. אני עושה אספן. זהו, ואני לא מצלמת. שוב לירן מגיע. הנה, שוב לירן. יופי. רק ביום הולדת. עמית אתה תיפול, אורי. תראה, אורי. אבא תסתכל. אבא. בגלל שתעזור לו. אני ביקשתי ממך משהו, אורי. אני לא מצלם. אני לא מאמינה. את לא מאמינה לי? את יודעת שאני בחור. למה שלא לצלם? בדינים ה-12 ידליקו הוריי מולידיי, שכל מה שאומר עליהם לא יהיה די. 13 שנים מלווים אותי בנאמנות, ועצה טובה נותנים בכל הזדמנות. מי ייתן ותרבו נחת מאיתנו הילדים, ותזכו להרבה ימים מאושרים. אבל גם אתם מוזמנים זוגות להצטרף אליהם ביחד זוגות. אנחנו כאן, השבוע של השבת שלה הוא יתארח אצלנו של שבת. אתה אומר למי? לא, לך עוד. התחלתי. אורי, תסתכל פה. בואו לכאן, מה אין ראינו? בואו. לא, בואו לכאן. מיד מסתיר אותי. אוי, משהו קרה למצלמה. כן, יופי, עכשיו, כן. טוב, זה אבא מוישלה, זה מעיין מכבי תל אביב, זאת אימא אני שונאת כדורגל, וזה דור מכבי חיפה. אורי, תסתכל פה. לירן. לא, עכשיו. עכשיו כנסי אימא. לא, אתה. אני גמרתי. רגע, טוב, נו, אין לי. אורי, לך הביתה. אוקיי, להתראות בבית, ברעות. נעים לך, דור?
דורי. נכון? טנצ'יק. טנצ'יק, לא יודע מי נגד מי בכלל. הלוואי שאת היית עושה לי את זה. עשיתי לך את זה כשהיית קטן, כשהיית תינוק כמו דור. ולדור זה יותר כיף. הנה, נעים לו באמבטיה, הוא לא בוכה. עשית את זה לדור? דור משה? כן? זה קולות הוא משמיע. כאילו שהיא מנשקת. מי עשה פיפי? מי עשה פיפי? ביבי? מי עשה ביבי? ראיתם את החתיך עם הג'ינס? אוקיי, אני רוצה לקרוא לקוסמים מעיין, עמית ויותם, שיבואו לעזור לי. לעשות את האברקדברה. אברקדברה! הופה, תראו! איך הם הצליחו להעלים אותה. איפה היא? איך נחזיר את אמא עכשיו? איך נחזיר אותה? לא. הוא לא הצליח, אז כנראה שלושתם ביחד. קדימה, תעשו שלושתכם ביחד. אברקדברה! היי, תראו, הם הצליחו. לא. את מסתירה לי את האישה חתיכה. זהו, וואי, איזה שפה. שקט נו. תודה לך מכבי, אבל את לא יפה. די, נמאס לי. מכבי שלי. לקום לרגע. לכבוד מעיין שבעצמו קם. איפה אבא? עוד פעם אורי, אני אסדר לך להיות מלצר אחר כך. בינתיים בוא נשתות. לחיים. איפה הבחור? בוא לבוא, בכל דבר, אני מסתער לך בנשיגות. אתה רוצה שאני אחזיק אותם את התנשק שבן שלך? מה רוצה לספר לנו לקראת הסיום? תן לי חיבוק. לא רוצה הביתה. רגע, לא. הנה. וואי. מחר יום הולדת. יום הולדת. יום הולדת לעמי, מזל טוב. רוצה לראות? לחם, אפשר, יש לי עדיין, יש כמה זמן. אוקיי, עזוב. אני גם מצלם. מצלם? היי, שים לב! תראה, תמיד, תראה. האמבטיה הראשונה של אור קרמניצר. קדימה. הנה זה קורה. חיים, הנה מים. הרוח ישבת עוד לא אמרתי די, ואם לא יהיו עכשיו. המשקפיים שלי אורי, אחורה, המשקפיים שלי אחורה. איפה דור? איפה דור? מה קרה? בום! כך! הבלון התפוצץ, הבלון יקרה. אל תצטערי רותי, כך גם קרה לרון.
זה סופו של כל בלון. יום הולדת. ככה יותר. אני רוצה לשמוע אתכם שרים, לא יודעת את זה. יום הולדת, חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד. בואו ונרקוד עם אמא ועם אבא, בואו ונרקוד בלי הפסקה. בואו ונרקוד עם אמא ועם אבא, כולם עושים. אתה רואה? תראי, יש לה פסים בשערות. ישנת. אני נושמת את האור שלך, חיים שלי, נושמת עמוק אל תוך הלב, רוצה לשמור אותך קרוב אליי, חיים שלי, להגן עליך מצל של כאב. אני תואם את הגייסה שלך, חיים שלי, כמו חלה של שבת מתוקה, שתמיד אקדם אותך, חיים שלי, עם מוגה וחיבוק ונשיקה, כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. אני חולם את החיוך שלך, חיים שלי, חולמת שתמיד תחייך, מה לא הייתי עושה בשבילך, חיים שלי, כדי שממני אף פעם לא תלך, כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך.
שביליתי איתה, אמא שלי, כמה דמעות שמחיתי איתה, שלי, שלה, כמה דברים שגיליתי איתה, אמא שלי, כמה תקוות שתליתי איתה. אמא, אמא, את פינקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי. תמיד היית איתי גם כשהייתי לבדי. תמיד אהיה איתך אמא שלי. אמא, איזו אמא, יש לי אמא, היא שלי. נברך את הגברת סוניה שנולדה בחוץ לארץ, מהשמיים ירדה, ובזכותה אנחנו עזבנו את העיר שלנו ועברנו לדרך למדינת ישראל. מזל טוב שיש שמחות, שהיא תגיע לנינים, כי מה שאני הגעתי. ממי, מזל טוב לגיל 60. אנחנו כבר 137 שנה יחדיו. התכנון עוד ארוך מבחינתי, אני יודע שגם מבחינתך. המשפחה מקסימה, ילדים מקסימים, לירן, מעיין, עמית ודור. יש לנו נכדות מקסימות, אור ושי, יש לנו קלות מקסימות, אחת בפועל, אחת בעתיד. משפחה מקסימה, חברים מקסימים, מה צריך יותר? אמר לנו. ממי, לעוד הרבה שנים, שלך לנצח, בעלך אוהב, ואת יודעת כמה שאני אוהב ומפנק. לאמא שלי שאני הכי אוהב בעולם, אני מת עלייך, את האמא הכי טובה שיש. אנחנו מאחלים לך עוד 60 שנה של הרבה כיף ושמחה ואושר ורק בריאות. אני מת עלייך, חולה עלייך, את אמא מספר 1 ביקום. אוהבים אותך, מזל טוב, וזכינו בסבתא ובחמה מדהימה. כפר על החיים שלך, מזל טוב. מה אני אאחל לך? לירן אמר 20 שניות, אז יאללה, קודם כל המון מזל טוב, המון מזל טוב, בריאות, הדבר הכי חשוב, אושר, שתמשיכי להיות מאושרת ותשמחי את כולן כמו שאת תמיד עושה, ותמשיכי לדאוג כמו שאת תמיד דואגת, כי זה לא יעזור, אז פשוט תכננו. אוהב אותך, חולה עלייך, את האמא מספר 1 בעולם, אוהב אותך הכי בעולם. מזל טוב, חיים את. סוניה, מלא מזל טוב. הרבה בריאות ואושר, אנחנו אוהבים אותך המון. תמשיכי להיות כמו שאת, את פשוט מושלמת, אנחנו מתים עלייך. אני, טל וג'ובג'וב הקטן. ביי. לאמא יקרה, הרבה מזל טוב לימולדת 60, מאחל לך את כל האושר שבעולם. תישארי כמו שאת, כי אין אמהות כמוך. מאוד אוהב אותך, שיהיה הרבה מזל טוב. אמא מדהימה, גיל 60 זה גיל מיוחד, מאוד אוהב אותך. Hi Sonia, wishing you a very happy birthday to 120. We love you. היי סוניה, מזל טוב ליום הולדת ה-60, אנחנו אוהבים אותך, ושיהיה לך עוד הרבה עד 120, ובקרוב נתראה בארץ לחתונה של עמית. כל טוב מותק ולהתראות, ביי. מזל טוב, רציתי להגיד לך רק תודה על היותך גיסתית, תודה על היותך משענת לאחי לאורך כל הדרך, היית לו כסלע. תודה על היותך אימא נהדרת ואישה נפלאה, ושכל חייך יהיו מאושרים, אמן. סוניה, המון מזל טוב ליום ההולדת, ושתמשיכי לעשות חיים ולטייל בחול, והרבה נחת מהילדים והנכדות. שלום סוניה, כפי שאת רואה אני לא הגעתי, מצטער שלא הגעתי, בכל זאת הילדה, שיהיה לך רק טוב, מזל טוב, עד 120, תמשיכי לטייל, ליהנות, לבלות, כל מה שצריך, ליהנות מהילדים והנכדים, ומדי פעם תקפצי לארץ שאת לא בטיול. להתראות.
המון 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 מזל טוב עד 120. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שכל מה שאותך יתגשמו. מאחלת לך אושר ואושר, בריאות, אהבה, שמחה, נחת מהילדים שלך, נחת מנכדים שלך. את סבתא מדהימה, אוהבת אותך מלא מלא מלא. סוניה יקרה, מזל טוב ליום הולדתך. שהחל מהיום הזה כל השנים הבאות יהיו נפלאות באושר ושמחה, שתמיד תהיי בסביבת האנשים האהובים ויקרים ללבך. אנחנו מאחלים לך בריאות חזקה, שתאפשר לך להשיג פסגות חדשות, להגיע למקומות הקסומים, לראות וליהנות מנפלאות העולם. תמשיכי להיות סבתא מדהימה לכל הנכדים ולנכדות שלך, תמשיכי להיות לנו דוגמה למופת לאישה ולאמא. אנחנו אוהבים אותך בכל לבנו, משפחת סמירנוב. מזל טוב! מזל טוב! לסוניה הרבה מזל טוב, בריאות, שמחה ואושר, אוהבת המון, שנמשיך להיות ביחד, נשמח בחגים. מזל טוב ממני טלי. מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות, אושר מהנכדים, אהבה, שמחה, ושיהיה רק טוב ושמחות. מאחלים מאיתנו משפחת אטלס, באהבה רבה עד 120. ביי. הנפלאה, היפה, הטובה בהכל. בשקט רב. מאחלת לך בריאות, אושר, שמחה, כל מה שאת רק חולמת עליו, ושאני אהיה על ידך עוד לפחות עוד 60 שנה. מתה עלייך, יום הולדת שמח. יום הולדת שמח יקירתי, שתזכי להרבה שנים של בריאות, אושר, יחד עם כל המשפחה ויחד איתנו, ונטייל עוד הרבה שנים ביחד. אמן. תהי בריאה וכל טוב לך. סוניה יקרה, עברנו כברת דרך לא קטנה, מעל 40 שנה, והגענו לגיל המופלג. לא נגלה מהו. מה נאחל לך? הרבה בריאות, אושר, אהבה וחוויות עם משפחתך המקסימה. אוהבים ומעריכים, אורלי וברסו. סוניה אהובה, מזל טוב ליום ההולדת 60. אוהבים אותך, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, בריאות, אושר, נחת מהילדים והנכדים, שתמשיכי ליהנות, ש60 השנים הבאות יהיו טובות יותר, שכל רגע יהיה מאושר לצידו של אורי, של המון אור, המון שמחה. כמובן אליי מצטרף אורן והילדים, אורן כמובן במילואים, אז המון חיבוקים ונשיקות. אוהבת הכי שבעולם. סוניה היקרה מכולם. גיל 60 הוא גיל מדהים, נופל בדיוק באמצע החיים. על אף כל המכשולים הנלווים, אין כמוך גדולה מן החיים. שתמשיכי ליהנות ולעשות את כל מה שאת אוהבת. מי ייתן והתגשמו כל משאלותייך. תרווי נחת מילדייך, כלותייך, וכמובן כסבתא לנכדייך. שתאיר לך השמש את דרכייך, באור של שלווה ואושר בחייך. המון מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות, אושר ואהבה. לך, לאורי היקר ולכל המשפחה המורחבת. שנשמע רק בשורות טובות. באהבה, נחום ועירית. סוניה, חברה יקרה ואהובה שלי. את זוכרת שההיכרות בינינו התחילה לפני כ3 עשורים כשמעיין בנך נולד. מהרגע הראשון אהבתי את מי שאת ומה שאת. בעלת אישיות נעימה, מפרגנת, תומכת, ומיד הרגשתי שמערכת היחסים בינינו הולכת ומתהדקת. אני כל כך התרגשתי לשמוע על היום הולדת הקרב ובא, ושולחת ממני אלייך ברכות, חיבוקים, לעוד עשורים רבים של בריאות טובה, נחת, שמחה, אושר, בקרב כל הסובבים אותך. אוהבת אותך מאוד. חי